כל יום בעשר מאחר בקבוע, שם את הרכב בלמעלה, מגלגל את עצמי למטה, בדרך עובר ביחד, פעם היה כאן אוכל. למה יש את הבנות שירות? תיקחו אותם לצער. אל הקיוסק, המקום של השמינית, כשהרב יעקב מגיע הוא ישר דוחף פה ביס. החטיבה שופכת לנו את הכסף שלה, הולך להיות פה וילה של החיים בסוף שנה. או יואב גם הוא מתכונן, בשיעורים אני לא לומד איתו רק צוחק. איציק חורג לישיבה על הדלקן, עלק ישיבה, גמרא אין לנו כאן. זין אדר הצגה מטורפת, שמינית אשפה מפלצת, את קריית שמונה כובשת. בבגרות לא לומד, התייאשתי מראש, מגרד את היחידות, ילדנו כבר הקלות. רוצה כבר לעוף מהבית ספר, הרב פריש קשר אותי מה זה כאילו ישר, לא רוצה להיות קשור לאביתר, אני מספר לו שאני מתגייס ישר. יעקב תשחרר אותנו כבר, תחזור ללמוד בהסתר כמו שלמדת בעבר. בחם כבר סיימתי אז תפסיק להיות דרמטי, תקלוט אני שמינית ולא סופר את ההנהלה. שלף איך זכינו בהם, אחלה גברים הם כמו חלום שהתגשם. למה השביסטים כל היום בשירותים, וכל ברור פנים מצננה ישר הם נלחצים. כולם נופלים כשאני מגיע, הם יודעים למי לתת כבוד, למדיין הם אימפריה, תהיה פה הצגה לפנתיאון. זין אדר הצגה מטורפת, שמינית אשפה מפלצת, את קריית שמונה כובשת. בבגרות לא לומד, התייאשתי מראש, מגרד את היחידות, ילדנו כבר הקלות. מאז כיתה י' לא היה פה אף אחד, כל אחד פונה לחור, כל אחד היה לבד, רוב הזמן היה סבבה, הקפצתי את המקסה אבל נזכרתי בקריה וזה הכניס אותי לבאסה. קריית שמונה לא קרובה לשום דבר, קריית שמונה תקציב פה לא נגמר, כמעט ושכחתי איך זה להיות בעיר, כשחזרתי שוב נפלתי ועכשיו אני כבר מתמיד. השנה למד שמינית ועוד מעט עוזבים, הרב פריש התגעגע, לא הסתדרו פה הוא יודע, ומה יעשה שנה הבאה זה לא ידוע. בינתיים לא אכפת לי, ההכתרה כבר עוד שבוע. זין אדר הצגה מטורפת, שמינית אשפה מפלצת, את קריית שמונה כובשת. בבגרות לא לומד, התייאשתי מראש, מגרד את היחידות, ילדנו כבר הקלות.